אז שלום מיכל. שלום רב. על מה נקטר היום? זהו, אז אני ממרום גילי, בת ה-26. אני עכשיו מבינה את עול החיים המודרניים. תשאלו אותי מה הכוונה. מה הכוונה? המראה מקלה. כן, מקלה, מקלה יוונית. הכוונה היא שיש הרבה דברים לדאוג להם, זה בעצם הקפיטליזם שאין לנו ברירה לענות לו, זה לשלם חשבונות, זה לעבוד. כן, ואני נולדתי מאוד בבת מזל שלא הייתי צריכה לדאוג לדברים כאלה לפני. ועכשיו אני כן. ואת יודעת, אני גם נולדתי למשפחה ליברלית, שלא נדע. שלא נדע? אז שלא אמרו לי, לכי תלמדי מקצוע, לא אמרו לי, חשוב, תהי חשבת שכר, תהי מזכירה רפואית, לא אמרו לי, תעשי מה שאת רוצה. משום מה אני בחרתי זכויות עובדים. זה מאוד נאור. זה מאוד אנטי-קפיטליזם, אבל במסגרת מאוד קפיטליסטית, כי זה עדיין עבודה. נכון. עדיין יש לי חשבונות לשלם. אז בסופו של היום אני עובדת ודואגת לזכויות של אנשים אחרים, וצריכה לשלם חשבונות. וחיה בקפיטליזם. בתל אביב. בתל אביב, העיר הכי יקרה בעולם. זהו, אין עתיד. ועכשיו, מה עושים? ללמוד מקצוע. קצת קשה להסביר. זה פינה קשה היום. כן, יש הרבה קשיים היום. זה יום עם קשיים. יום עם קשיים. אפשר להתלונן על משהו יותר... שהוא יותר משמח? תלונות על משהו משמח. אפשר גם להתלונן לזה שמפחידים אותנו כל הזמן, ולמה? ישראלים כל כך אוהבים פאניקה, זה מטורף. כי אנחנו חיים על הקצה, בגלל זה. כן, זה כאילו כשאין משהו לדאוג ממנו, אז אנחנו לא יודעים מי. אנחנו, לא, אנחנו, כשאנחנו מגיעים למין... מודוס ויוונדי. זה עם בטראומה. עם בטראומה, כן.